הגעתי הביתה אחרי ניתוח קיסרי. היה ימים באמת לא פשוטים. דפקו לי על הדלת כל יום, בנות מקסימות, עם אוכל מדהים. ההיכרות שלי עם שפרה ופועה התחילה עוד כשהייתי בהיריון. שירן המקסימה דאגה לחבר אותי ככה גם לאירועים, עוד להכיר את הבנות. כשילדתי זה כבר היה סיפור אהבה, ההורים של שנינו מהצפון, אז לא הייתה לי פה תמיכה בכלל, וזאת הייתה הצלה בשבילי, ממש. אני פניתי לשיראל, כל יום התחלתי לקבל מטעמים מדהימים, ככה לא הייתי צריכה לדאוג לאוכל. האוכל היה כזה טעים, ואני בטוחה דרך אגב שאם לא הייתי מקבלת ארוחת בוקר הזאת, כנראה שהייתי שותה קפה ואוכלת פטיבר וממשיכה את היום, כי החיים חזקים מזה. שלום, שמי שיראל אושקי, אני שליחה של הרבי מלובביץ' בהרצליה, ואני מנהלת את המיזם המדהים הזה, שפרה ופועה. אנחנו מפנקים את כל היולדות במגוון דברים. יש לנו את הארוחת בוקר העשירה שמגיעה לפתח הבית של היולדת, ארוחות צהריים לכל המשפחה, את הסעודות שבת המלאות, ממש שפע גדול של כל מה שצריך ליולדת לאחר הלידה. תמיד ברכות מרגשות. תודה על הזכות להכין לך ארוחת בוקר. כמה זה מרגש. יש מי שבא ומפנק אותי, דופק לי בדלת. הרגשתי המון עזרה, ורק להתעסק בלגדל את התינוק המתוק שלי. האמת היא שהערכה היא מגוונת בצורה מטורפת. זה הדברים המדויקים לך, אם זה סמיכה, אם זה מוצצים, אם זה סימילק ובקבוקים, ומרגיש שחשבו עלייך. אני גם רוצה לקחת חלק ולהתנדב ולעשות. זה פשוט מדהים, זה חוצה מגדר, זה נכנס ללב של כל אחד. זכות לקחת חלק במפעל כזה שהוא למען היולדת. אני יכולה להעיד מעצמי בלבד שהמקום הזה של רגע שנייה אחרי לידה, והחוסר אונים המטורף הזה שאתה מרגיש שכולם ממשיכים הלאה בחיים ואני רגע צריכה להקדיש את כל כולי למען תינוק קטן שאני לא מצליחה אפילו למצוא הרבה פעמים את הכוחות. כל אחת צריכה את זה אחרי לידה, זה מצב שאישה צריכה את הסיוע הזה, זה זמן שהוא רגיש. אז נשים יקרות, זו זכות לכל אחת מאיתנו לתת מכספה בשביל שיולדות אחרות יתפנקו וייהנו מהזכות הזאת של שפרה ופועה. הגענו עד עכשיו ל-760 יולדות, ואנחנו רוצים להגיע לעוד המון יולדות. הרצליה היא עיר גדולה, ובשביל להמשיך את הפעילות הזאת ואת המיזם המדהים הזה, אנחנו צריכים אותך איתנו. אני מזמינה אתכם לקחת חלק במערך המדהים והמשוגע הזה. אין דבר יותר גדול מלקחת חלק בחיים חדשים שנוצרים כאן.